דבר ראשון, לוקחים את החצץ, שוטפים אותו טוב טוב במים, ממקמים בתחתית האקווריום, לוקחים את כל הדקורציה, אם זה צמחים או דברי נוי אחרים, מסדרים מתחת לחצץ. בנוסף, אפשר להוסיף עוד חצץ קטן לקישוט. לאחר שאנחנו מסדרים את כל הדקורציה והחצץ, ממלאים את המים, כמעט עד לשיא גובה. אנחנו רוצים להשאיר 2 סנטימטר של גובה מים, וזאת לטובת השריית השקית. לאחר שמילאנו את המים, לוקחים את מנטרל הכלור ומוסיפים לאקווריום לפי הכמות הנדרשת. על כל בקבוק רשום בדיוק את הכמות פר ליטר. לוקחים את שקית הדג יחד עם הדג עצמו והמים ומשרים באקווריום למשך כ-10 דקות. 10 עד 15 דקות, וזאת לשם השוואת טמפרטורה בין המים לשקית. לאחר מכן חותכים את השקית ומשחררים את הדג יחד עם מי השקית. במים של השקית שאתם מקבלים מהחנות ישנו מלא בקטריות חיוביות וטובות. והנה לכם התוצאה הסופית. אקווריום מהמם, בריא, מאוזן ונעים. שיהיה אחלה יום.